show must go on. עוד פעם, יש דברים שקורים במהלך עונה שאתה לא ערוך וצפוי להם, אם זה פציעות, אם זה דברים כאלה, אם זה אלף ואחד דברים, ואנחנו מקצוענים, מתרכזים במי שיש, ובערך נצח משחקים. יש דברים שאסור לעשות בשום ספורט שהוא ובשום רמה שהיא, בטח לא איפה שאנחנו נמצאים, במועדון כזה ובלבל כזה, ואם מישהו עושה את זה, זה חמור מאוד. סוני היה מתחילת העונה שחקן מרכזי. יש לנו הרבה שחקנים, אני חושב שיש גם הרבה שחקנים על העמדה הזאת ספציפית שיכולים למלא את החסר, ואני בטוח שהם יעשו את זה.